בפעם הראשונה לפני שנתיים, סתם ככה כדי לקבל השראה. המטרה שלי הייתה לגלות את העולם האקסטרים הזה. ועל זה אני הולך בסרט שלי. מה אתה עושה עכשיו עם האפיפון? אפיפון לא מצנח, איך נכון להגיד את זה? קיץ. קיץ, אבל קיץ זה מילה פשרה בין אפיפון למצנח או מה? קיץ זה קיץ, כי כל הספורט הזה נקרא קיץ סרפינג, זה לא אפיפון, כי זה לא אפיפון, זה לא... וואי, מה? שיגעת אותי. כי אמרו לי שזה אפיפון. יש איזה כל מיני מונחים, אתה יכול לקרוא לזה אפיפון, ידעו על מה אתה מדבר, אתה יכול לקרוא לזה קיץ. זה עדיין ידעו דבר. מה? מסע מטבע הדברים הוא דבר בלתי צפוי, אתה לא יודע איך אתה יודע אולי איך אתה מתחיל את המסע הזה, אבל אתה לא יודע איך אתה מסיים אותו. וזה מה שעושה את המסע להרפתקני ויפה כל כך. בוא נשתה לנו פיות משם. כשאח שלי התחתן, הוא שאל אותי לפי אירוע. הוא היה מקבל את זה שאני לא ידוע. כשאשתי בית לה תינוק בבטן, כשהודיעו לה את זה, כשהרופא הודיע לה את זה, הייתי איתה. 2 דקות היא אמרה, אחרי שהיא אמרה לי, אחרי שהיא כאילו, הוא אמר לה את זה, היא אמרה לי, אני יודעת שיש רוח, איך תגלוש, כאילו, אמרתי לה, לא, אני אשאר איתך. אמר לי, עושה, אבל היא במציאות שלה, איך שהכירה אותי, במציאות שלה, איך שהכירה אותי, כאילו, היא אמרה לי, לך תגלוש. מתה לנו ילדה בבטן, והיא כאילו אמרה לי, לך תגלוש, כאילו, את הדברים גם כן קיצוניים, כאילו מעליבים, אבל זה, כל החיים השתנו, כאילו, זה לא ספורט, זה דרך חיים. טוב ולרע. זה לא ספורט, מה שאנחנו עושים ממש, זה דרך חיים. הים זה דבר מסוכן, זה דבר שצריך לכבד אותו, זה דבר שצריך להכיר אותו, ואי אפשר להכיר אותו לגמרי. כמה שזה יפה, אומרים, המרחק בין תענוג לסבל הוא על חוט השערה. אתה רואה את החוט הזה? אם הוא נקרע בעומק, אתה תוכל.